בתור ילד קטן ומרושע, אמי תמיד ידעה מה בנה עשה. ארנב הרגתי עם אקדח אוויר, הרעלתי גור של כלב וזה מחמיר. את החתול זרקתי אל מדורה, ואז אמי אמרה, מה היא אמרה? אמרה לך יש טבע מיוחד, ויום אחד אתה תתאים לעיסוק מכובד, רופא שיניים כזה מוכשר בין אכזר וחביב. רופא שיניים הם ישלמו ואתה רק תכאיב, כבר לא תהיה מורה או כומר, לך יש את האופי שלך רופא השיניים, תפור בשבילך. מי זה מגיע? לפלק, איך הוא שואף את הגז, אומייגאד, רופא שיניים לא יהיה נחמד לעולם, מי את שיניו שם סתם בגב? איך קורה? לא נרגע? אוי תשתוק, זה גדול, אני בא! רופא שיניים, בחרתי מקצוע בו טוב לי בלב. רופא שיניים, כמה זה כיף לי לגרום לכאב. כשהיית טוחנת עוקר לך, את נשמעת כמו תינוק צורח. אז נכון, הפציינט קצת סובל, אך אי שם למעלה, אמי הגאה, בבנה המתוק שלמד רפואה. אמא? רופא שיניים ועוד